שלום חובבי נרף, שלום יוטיוב בקיצר. עוד פעם עשיתי עוד סרטון על הנרף כי הקודם לא יצא כל כך טוב. אז רציתי הפעם לספר לכם קצת יותר פרטים על זה וזהו. אוקיי, זה מורכב מהחלקים האלה. זה התותח כזה, זה פנס, זה מחסנית, עוד מחסנית, כדורים, פה התנה מכוונת, ופה זה החלק הזה אתם יודעים, של החזקה. ואני אדגים ירייה, בסדר? תראו. רגע. ראיתם? פגע בשולחן. אוקיי. עכשיו אני אראה לכם את הלייזר של הרובה ריקון אנסטרייק, שזה זה. אוקיי, בגדול זה הלייזר, ופה מפעילים, דקה, רואים את הלייזר, נכון זה לייזר טוב, הנה, אוקיי, זה מגיע כמעט לכל פינה, פשוט יש פור ולא רואים, אז טוב, זה היה לייזר, שמים אותו פשוט ממש קל, בצורה הזאת. והמחסנית פה היא לגיבוי, אבל יש 2, אז לא כל כך אני משתמש בה, אבל זה לא משנה. אוקיי, והמכוונת הזאת היא ממש טובה, היא מכוונת ממש טוב. מכירים Call of Duty? זה כמו Call of Duty. ורואים פה, זאת מכוונת אחרת, זאת מכוונת יותר טובה לדעתי. וכדור, אם אין לכם נרף, אז אני ממליץ לכם על זה, כי זה יותר, בוא נגיד, לגיל 7 ומעלה, אבל זה רובה ממש טוב להתחלה, וככה נראה כדור. אלה כדורים, אני ממליץ לכם על אלה, אוקיי? כי אלה יותר טובים, ואני ממליץ לכם נורא לקנות את זה, או רובה אחד שקוראים לו מבריק, שהוא גם טוב להתחלה, או את החבילה לונג שוט. ובקיצר זהו, לייק, תגובה, ותודה שצפיתם, ביי.